לא רק השאלת ציוד, ביד שרה מסיימים בימים אלו פיילוט מוצלח למערך אשפוז בית. במסגרת השירות שוהים חולים שהיו אמורים להיות מאושפזים במחלקות פנימיות בביתם, כשעמותה דואגת לספק לחולה את הציוד הרפואי ומעקב של רופאים ואחיות. המטרה היא כמובן הפחתת הצפיפות במחלקות האשפוז ומתן אפשרות לחולים פשוט לשהות בביתם. יוצא מן הכלל, כן? פשוט כל כך חשוב.